לא יום ביום יום שאדמו"ר הזקן פירש את המאמר, יש בגמרא במסכת סנהדרין משנה שאומרת כל המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. אז האדמו"ר הזקן מסביר את זה ככה, על כל יהודי להסתכל, על יהודי יש להסתכל כמו שהוא במחשבה הקדומה דאק. יש מושג כזה שנקרא האדם הקדמון, לא שיש האדם קדמון במושג שלנו, אדם קדמון, זאת אומרת, איך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כשהוא ברא את העולם, אז הוא ברא אותה למטרה מסוימת. כדי שהמטרה הזו תהיה, צריך לבוא שלבים, צריך להיות שלשלת, שזה יהיה אחד גורם לשני, זה שיוליד את זה, זה שיוליד את זה, זה שיוליד את זה, וככה יגיע האדם לדרגות שהוא מגיע אליהם כל דור בדור שלו, לכן הקדוש ברוך הוא עשה את זה לפי דורות ועניינים. אז אדם, ושם נמצאות כל נשמה עם כל הדורות שיעבור ממנה עד ביאת המשיח גואל צדק. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לכתחילה כשהוא ברא את האדם, את אותו אדם שנמצא עכשיו, זה לא רק האדם הזה, איך כתוב אצל משה רבינו, כשמשה רבינו ואיפן כה וכה, וירא כי אין איש, מסתכל על אותו, אותו מצרי שהרג אותו, אם הוא לא פוגע במישהו באחד הדורות, כי להרוג את הבן אדם, זה לא רק אתה הורג את הבן אדם אחד, אתה הורג את הבן אדם הזה, ואת כל הדורות שיבואו ממנו, או שהיו, יצאו מהם הוא יצא, זה נקרא ואיפן כה וכה, וזה בעצם, ככה אדמור, זה הפירוש, כשאתה מסתכל על בן אדם, על יהודי, שזה התפקיד של העולם הזה בשביל יהודים, אז התפקיד שלהם לעשות, להגשים את מטרת הבריאה, וכשאני מציל אותו, עכשיו, אם זה בשלילה ככה זה גם בחיוב, כאשר עושים טובה ליהודי, עושים טובה לכל הנשמות הללו עד סוף כל הדורות. זאת אומרת, כשבן אדם לוקח יהודי ומניח לו תפילין, אז לא רק הוא מניח תפילין לאותו בן אדם, הוא מניח תפילין לו ולכל הדורות שהיו לפניו וגם שיבואו אחריו. וככה בכל דבר אחר. זאת אומרת, ההסתכלות על יהודי זה לא, אתה לא רק מתעסק ביהודי הזה, מתעסק עם כל הדורות. בהלכה, זה עוד שאנחנו מתקרבים לראש השנה, אז נכון שאנחנו תקענו בשופר, אבל תקיעת שופר של חודש אלול זה תקיעת שופר של מנהג, ותקיעת שופר של ראש השנה זה מדאורייתא. ציוותה אותנו התורה לשמוע קול שופר בראש ביום ראש השנה. וחז"ל אמרו לנו שהמצווה הזו של תקיעת שופר בראש השנה היא לשמוע 9 קולות. תקיעה, תרועה, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה. זאת אומרת, את כל ה3 שלבים האלה, כפול 3, 9 תקיעות. אבל למה? כי נחלקו חכמים, מה זה תרועה? מה הכוונה תרועה? האם תרועה זה כמו שבן אדם בוכה? באוי, או שהוא בוחר, אוי, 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 או אוי, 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 אוי. אז לכן החז"ל אמרו לנו שכדי לצאת את די חובת כל הדעות, צריכים לשמוע את כל התקיעת שופר, איך שכל הצורות שהם, בגלל הספק הזה. על כן תקנו חכמים לצאת ידי חובת כל הספקות בשמיעה 30 קולות במקום 9, שזה צריך לשמוע 30 קולות, תקיעה, שברים, תרועה, ואת זה אנחנו שומעים 3 פעמים, ואותו דבר תקיעה, שברים, תקיעה, השרת, ואותו דבר תקיעה, תרועה, תקיעה. וגם תקנו לשמוע 10 קולות, בכל אחד מהשלוש ברכות של תפילת עמידה מוסף בראש השנה, גם בתפילת לחץ וגם בחזרת השעת.
לכן תוקעים בשופר בעצם 100 קולות, צריך לשמוע בראש השנה 100 קולות. בתפילה אנחנו בקטע של שירת הים, במילים מי כמוך באלים השם, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא. אז א', יש פה פעמיים מי כמוך באלוקים השם, מי כמוך נהדר בקודש. חז"ל אומרים, מה זה מי כמוך באלים השם? יש בזה כמה וכמה פירושים. רש"י אומר שמי כמוך באלים השם, הכוונה היא זה לקדוש ברוך הוא, מכל האלים שיש בעולם, הקדוש ברוך הוא יותר חזק מכולם. הרמב"ן לעומת זאת טוען שמי כמוך באלים השם זה השליחים של הקדוש ברוך הוא, זה המלאכים. ולמה אומרים מי כמוך באלים השם פעמיים? יש בזה הרבה הסברים, אחד מהם זה בגלל יש קשר שצריך להסביר אותו באריכות, אבל רק שנדע אותו, זה כנגד קריאת שמע, שאנחנו צריכים להגיד פעמיים קריאת שמע, אז זה מי כמוך יש, ומי כמוך בלימה השם יש 25, בקריאת שמע יש 25 אותיות, בשמע ישראל השם כן לשם אחד יש 25 אותיות, וכנגד זה יש את מי כמוך בלימה השם, לכן אמרנו אותו פעמיים, כי יש לנו פעמיים קריאת שמע. איך זה עובד ביחד, אם ארץ השם צריך להסביר את זה בהזדמנות, כי זה משהו קצת יותר ארוך מכמה דקות, אבל בידע שזה יהיה לנו. יש לך צריך לדבר גם משהו על משיח וגאולה, אז אנחנו יודעים כבר שהגאולה, הבעל שם טוב אמר, איך שהמשיח אמר לבעל שם טוב, שהגאולה קשורה לכשיפוצו מעיינותיך החוצה. מתי היא כתאימה? לכשיפוצו מעיינותיך החוצה, כך כותב הבעל שם טוב במכתב המפורסם של שהוא כותב לגיסו בעליית נשמה שהוא עשה בראש השנה האחרון שלו בעולם הזה, כשהיה חי בעולם הזה. אז הצמח צדק שאלו את הצמח צדק פעם, מה כל כך חשוב רק לכשיפוצו מעיינותיך החוצה? הרי בין כה אנחנו לא מבינים את החסידות, זה מושגים רוחניים שאנחנו כרגע לא רואים אותם ולא מבינים אותם. אז למה זה כל כך חשוב? אמר הצמח צדק משל לזה. בן אדם שומע שני אנשים מדברים, נסגרו בחדר והם מדברים ביניהם, ואני רוצה לדעת מה הם מדברים. אז אני שם את האוזן ליד הדלת, ושומע, אבל לא שומע ברור. אחרי זה שנשמע את זה, אותו בן אדם עכשיו, אחרי זה נשמע אותו פעם שנייה, אני יכול להגיד, זה מה שהם אמרו שם, וזה מה שהם אמרו שם. אנחנו מקבלים אינפורמציה, חצי אינפורמציה עכשיו, והאינפורמציה המלאה תהיה בימות המשיח, שזה יהיה מיד, שנזכה לגאולה מיד, אמן. אמן ואמן.